נהיה מעוניינים לתאר מערכת של מספר גופים, כאשר הגופים מפעילים אחד על השני כוח. במצב כזה, אם נשתמש בחוק שני של ניוטון, אנחנו עלולים למצוא את עצמנו עם מערכת משוואות מאוד מורכבת. לעזרתנו מגיע חוק שימור אתנה. גם אם בין הגופים פועלים כוחות, וגם אם הכוחות האלו מאוד מורכבים, ואפילו אם הכוחות משתנים בזמן, יהיה לנו דרך פשוטה לקבל מידע על מנת לתאר את התנועה של המערכת. כאשר אנחנו מדברים על מספר גופים, הרבה גופים, תמיד נתחיל מדוגמה שבה יש שני גופים. אז נסתכל על שני גופים, M1 ו-M2, ועל הגופים האלו פועלים כוחות חיצוניים. כוחות חיצוניים יכולים להיות כל מיני כוחות, חיכוך, גרביטציה, ו-M1 מפעיל על M2 כוח, ו-M2 מפעיל על M1 כוח. נכתוב חוק שני של ניוטון עבור כל אחת מהמסות. עבור המסה הראשונה, M1 כפול A1 שווה לכוח ש-2 מפעיל על 1, כלומר הכוח שמסה 2 מפעילה על המסה M1, ועוד הכוחות החיצוניים שפועלים על המסה M1. כאמור, הכוחות החיצוניים זה כל כוח שפועל על המסה M1, חוץ מהכוחות ש-M2 מפעיל עליו. עבור המסה השנייה, עבור M2, נכתוב M2A2 שווה לכוח ש-1 מפעיל על 2, ועוד הכוחות החיצוניים שפועלים על המסה M2. חוק שלישי של ניוטון הוא הבסיס להבנה של הנושא של תנע. חוק שלישי של ניוטון, נזכיר, חוק פעולה ותגובה אומר לנו, הכוח ש-2 מפעיל על 1, זהה לכוח ש-1 מפעיל על 2, שווה בגודלו והפוך בכיוונו. בכתיב וקטורי אנחנו נאמר ש-F ש-1 מפעיל על 2 שווה למינוס F ש-2 מפעיל על 1. ואם כך, אם אנחנו נחבר את משוואה 1 ועוד משוואה מספר 2, הכוח הפנימי יתבטל. כלומר, F2-1 שווה למינוס F1-2, כך שהחיבור שלהם בסך הכל ייתן 0. ונקבל M1, A1, ועוד M2, A2, שווה ל-F חיצוני שפועל על 1, ועוד F חיצוני שפועל על 2. הדבר הזה נכון, והוא לא משנה אם הכוח ש-2 מפעיל על 1 הוא כוח קבוע או כוח שמשתנה בזמן. חוק שלישי של ניוטון תמיד תמיד נכון, והוא אומר ש-F2-1 שווה למינוס F1-2. כאשר אין כוחות חיצוניים, כלומר כאשר כל הכוחות שפועלים על 1 ו-2 הם כוחות פנימיים, נוכל לומר ש-M1, A1 ועוד M2, A2 שווה ל-0. את המשוואה הזו נכתוב קצת אחרת. נזכור שתאוצה היא בעצם נגזרת של המהירות, ולכן נוכל לכתוב שבעצם השורה הזו זהה ללכתוב D ל-DT של M1 V1 ועוד M2 V2, שווה ל-0. מה אנחנו גוזרים ומקבלים 0? קבוע. קבוע במה? קבוע בזמן. כלומר, כאשר אין כוחות חיצוניים, M1, V1 ועוד M2, V2 יהיו קבועים בזמן. קיבלנו אינפורמציה מאוד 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 חשובה שיכולה לעזור לנו לפתור תרגילים. הגודל שהוא מסה כפול מהירות של הגוף הראשון ועוד מסה כפול מהירות של הגוף השני נשאר קבוע לאורך כל התנועה, כאשר אין כוחות חיצוניים. כאשר הכוחות הם אך ורק כוחות שהגוף הראשון מפעיל על הגוף השני והגוף השני מפעיל על הגוף הראשון.
על מנת להקל עלינו את הכתיבה, נגדיר גודל חדש. הגודל הזה נקרא תנה. תנה מסומן באות P, והוא וקטור. תנה שווה ל-M כפול V, כלומר מסה כפול מהירות. יחידות של תנה הם קילוגרם כפול מטר חלקי שנייה. היחידות של מסה הם קילוגרם, יחידות של מהירות הם מטר חלקי שנייה, ולכן יחידות של תנה זה מכפלה של היחידות. ואם כך, את השורה האחרונה שקיבלנו, נוכל לכתוב כ-P1 ועוד P2 שווים לקבוע. זהו חוק שימור התנה. חוק שימור התנה אומר שכאשר יש לנו מערכת של גופים, והכוחות שפועלים על כל אחד ואחד מהגופים הם כוחות פנימיים, כלומר כוחות שהגופים שנמצאים בתוך המערכת מפעילים אחד על השני, סך הכל סכום התנאים של כל הגופים במערכת יישאר קבוע בזמן. כמה דגשים. דגש ראשון, גם אם P1 ועוד P2 קבועים בזמן, זה לא אומר ש-P1 קבוע בזמן ו-P2 קבוע בזמן. כלומר, התנה יכול להשתנות כתלות בזמן. מה שנשאר קבוע זה הסכום שלהם, זה P1 ועוד P2. דגש שני, החוק הוא חוק וקטורי. כלומר, חוק שימור התנה הוא חוק וקטורי, וכמו כל חוק וקטורי, כמו חוק שני של ניוטון, הוא נכון עבור כל ציר וציר בנפרד. ייתכן שבציר מסוים סכום הכוחות החיצוניים יהיה שווה לאפס, או שאין בכלל כוחות חיצוניים, ואז במצב הזה התנה יישמר, ויכול להיות שבציר האחר יהיו כוחות חיצוניים, ואז התנה לא יישמר. כמובן, ייתכנו מקרים שבהם התנה יישמר בשני הצירים, או לא יישמר בשני הצירים. נקודה מספר 3. על מנת להשתמש בחוק שימור התנה, אנחנו תמיד נבחן את המקרה שאותו אנחנו רוצים לפתור, ונגדיר מהי מערכת. מערכת היא אוסף הגופים, שבדרך כלל יפעילו אחד על השני כוח, ולא יפעל עליהם כוחות חיצוניים. הגדרה של מערכת היא הכרחית. מהי המערכת על מנת שאנחנו נוכל להשתמש בחוק שימור התנה? לאחר מכן אנחנו מסתכלים על המערכת, ומתעלמים מהכוחות הפנימיים, לוקחים את תנאי ההתחלה, ומתנאי ההתחלה אנחנו מוצאים את התנה ההתחלתי, מסה כפול מהירות בהתחלה ועוד מסה כפול מהירות של הגוף השני בהתחלה, זה יכול להיות עוד ועוד ועוד גופים. אנחנו מקבלים את הגודל של התנה, והגודל של התנה נשאר קבוע במהלך כל הזמן. הגופים נעים, נוגעים אחד בשני או לא נוגעים, מפעילים כוחות אחד על השני או שלא, אבל P1 ועוד P2 ועוד P3, P4, P5, תלוי במספר הגופים במערכת, יישאר קבוע. ונקודה אחרונה. חוק שימור התנה מביא איתו אתגר מסוים. אם נסתכל על המשוואה שלנו, M1 כפול V1 ועוד M2 כפול V2 הם קבועים בזמן. קיבלנו בעצם שחוק שימור התנה נותן לנו משוואה אחת עם שני נעלמים. שני הנעלמים שלנו זה מהו V1 ו-V2 בכל זמן. ככל שיהיו יותר גופים במערכת שלנו, חוק שימור התנה ייתן לנו משוואה אחת עם מספר נעלמים גדול יותר. על מנת לפתור באופן מלא את המערכת, אנחנו נצטרך מידע נוסף. המידע הנוסף יעזור לנו לקבל את המהירויות בכל רגע ורגע.